הגות על מנהיגות, דבר תורה לפרשת ויקרא. אנחנו מתקרבים לבחירות הרביעיות מאז שהתחלתי להוציא מאמרים שבועיים, ושוב פרשת השבוע מספקת תובנות מעניינות בנוגע ליחס שבין ההנהגה לעם. תודו שלא ידעתם שהסיבה לבחירות היא כדי שיהיה לי על מה לכתוב. בתיאור קורבנות החטאת שמביאים בעלי תפקידים שונים על חטאים בשגגה, מגיע ביטוי מוזר עם קורבנו של הכהן המשיח, הכהן הגדול שנמשך בשמן המשחה. אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם, אומר הפסוק, אזי והקריב על חטאתו אשר חטא, פר בן בקר תמים להשם לחטאת. כלומר, במידה שהכהן הגדול חוטא, הוא צריך להקריב פר לחטאת. אבל את אותם הדברים היינו יכולים לומר גם בלי המילים לאשמת העם. אז מה המטרה שלהם? נראה לי שהתשובות השונות של הפרשנים מסתירים בתוכם תפיסות שונות בנוגע לתפיסת המנהיגים שלנו ותפקידם. נתחיל עם פירושו של רש"י. פשוטו לפי אגדה, כשכהן גדול חוטא, אשמת העם היא, שזה שהם תלויים בו להתפלל באדם ולכפר עליהם, נעשה מקולקל. באופן קצת שונה מהשימוש המודרני, משמעות המילים אשמת העם אצל רש"י אינה זה בגללם, אלא המציאות הזאת גורמת לעם לבעיה. כי מי שאמור לכפר עליהם במקרה שיחטאו, התקלקל, כלומר לא נמצא במצב שבו הוא יכול לעשות את עבודתו. לפי רש"י, מטרת הכהן הגדול היא לדאוג לשמר את רמתו הרוחנית של העם על ידי עבודתו במקדש. במידה והוא מקולקל, לא יוכל לבצע את משימתו, ומי שיסבול מכך יהיו העם. רשב"ם ואבן עזרא מסכימים עם רש"י שתפקידו של הכהן הגדול היא לשמר את רמתו הרוחנית של העם. אבל בעוד רש"י טוען שמדובר בתפקיד מתקן, כפרה לאחר החטא, הם טוענים שמדובר בתפקיד מניעתי, או לפי דבריהם המחוברים, לפי שבכהנים נאמר ירו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, וכל שכן כהן גדול שהוא מומחה לרבים, אם הכהן המשיח יחטא בהוראתו, גם להחטיא את העם עמו, ואשם העם, וכולם שוגגים. גם רבי שמואל דוד לוצאטו מצטרף לפרשנים שהזכרנו, וטוען שהעם ישלם את המחיר על הטעויות שיעשו מנהיגיו. אבל לעומת רש"י שטוען שהקושי הוא במנגנון הכפרה, ורשב"ם שאומר שחסר מי שילמד אותם איך להתנהג, אומר שדל שאין מה לעשות, העם תמיד ישלם את המחיר על הטעויות של מנהיגיו, שהעם נושא אבון מנהיגיו ונענש על ידם. מה שמוסיף שדל על הפרשנים שקדמו לו, הוא המעבר מבקיעה פסיבית, המנהיג לא עוזר לקהל להגיע למקום אליו הוא שואף, לפגיעה אקטיבית. המנהיג הוא הסיבה להידרדרות העם, שזה בעצם המסר המרכזי שעולה מספרי הנביאים. רבנו עובדיה ספורנו ורבנו חיים בן אתר משנים את כיוון החשיבה שהתחלנו בו. אם לדעת רש"י ושותפיו הבעיה הייתה ההשפעה השלילית שיכולה להיות לכהן על העם, רבותינו מפחדים מההשפעה הרעה של העם על הכהן. לפי מאמר חז"ל המזכה את הרבים אין חטא בא על ידו, אין יותר מדי מה לדאוג לגבי מצבו הרוחני של הכהן. הוא הרי משתדל בשביל הציבור. החשש הוא שהתנהגותם הקלוקלת של העם תקבל ביטוי אצל השליחים שלהם. או במילים המיוחסות לחבר הכנסת יצחק בן אהרון, אם זה מה שהעם חושב, אז צריך להחליף את העם. אבל גם המחנה הזה לא חייב להיות תמיד שלילי. רבנו חיים בן אשר מלמד שההשפעה של העם יכולה להקרין גם לטובה. כמו שהעם רגיל לחזור בתשובה על חטאיו, כך גם המנהיג יכול וצריך לנהוג. ואם ניקח את זה צעד נוסף, אם קיימת בעם תרבות שכל אחד לוקח אחריות על מעשיו, גם המנהיג, הכהן, יפעל בדרך דומה. אז האם אנחנו חושבים שהקשר בין המנהיג לעם הוא כמו הגישה הראשונה, המנהיג הוא הקובע והמשפיע לכיוון שאליו לוקח העם, או להפך, המנהיג משקף את העם שאותו הוא מייצג? על זה כבר תצטרכו לענות בעצמכם. נהנתם? סמנו לייק וירשמו לערוץ. אני הייתי דובי הולץ, אחד שאוהב תנ"ך.